אחרי שנה של היסוסים והתלבטויות, 10 ימים. זה כל מה שנדרש למדינת ישראל כדי להכריע בחודש ספטמבר את מי שנחשב לאויב החזק והמסוכן ביותר בסביבתה הקרובה, חיזבאללה. זה התחיל באלפי ביפרים שהתפוצצו בכל רחבי לבנון, והגיע לשיאו בחיסולו של נסראללה. למרות שהעבודה וההכנות לכל אחד מהמבצעים האלו נמשכו חודשים ואפילו שנים, מתברר שאף אחד למעלה בממשלה וגם לא בצבא לא באמת תכנן את הרצף שהפך את הקערה על פיה ושינה את הכל. הערב אנחנו מביאים לכם את הסיפור הזה במלואו, מפי האנשים שהיו שם, לרבות רעיון נדיר עם אחד האנשים הבכירים ביותר במוסד, שלראשונה מתייצב מול המצלמות. שלום הם. שלום לך. אתה לא מעט שנים בכיר במוסד, ספר לי על התפקיד שלך. בתפקידי האחרון הייתי ראש אגף בארגון, סמוך לשולחנו של ראש המוסד. הייתי מעורב עמוק בכל סוגיית הטיפול באיראן, וגם בזירה הצפונית של החיזבאללה. זאת פעם ראשונה שאתה נחשף. פעם ראשונה שאני נחשף, והסיבה שאני מוצא לנכון לשבת כאן, אני חושב שזו הבנה אישית שלי, את גודל השעה. קח אותי לרגע הכי דרמטי מתוך המלחמה הזאת. הרגע הכי דרמטי שלי כאיש מקצוען, זה לעונה הראשונה שאני רואה, זה הבחור שהביפר מתפוצץ עליו באמצע השוק. פעולה מעל לכל דמיון, מבצע חסר תקדים, יותר מ3,000 פעילי חיזבאללה נפצעו בפיצוץ מסתורי. מצד אומר לעצמו, אנחנו נסגור מעגל על האויב במסות שאתה יכול להכניס אותם אולי רק למטוסים. היה חשש אמיתי שנסראללה עומד להיכנס למלחמה שעות ספורות אחרי שחמאס תקף אותנו? כן, כולנו יודעים מה זה חיזבאללה, כמה האיום הזה הוא איום משמעותי. אבל מהר מאוד ניתן היה להבין שנסראללה לא בעניין מיידי, אבל כן תוהה. אז מתחילה בעצם המחשבה, אוקיי, מה אנחנו הולכים לעשות עם זה? ברור לנו שתנועת מלקחיים שתבוא גם מדרום וגם מצפון, עם הכמויות שידענו שיש לחיזבאללה גם על הקרקע וגם דרך האוויר, היו הולכים את הטרגדיה שקרתה לנו באותו יום למספלות. מסמך בין 6 עמודים מאת ראש המוסד דדי ברנע, שבו הוא ממליץ לצאת למלחמה נגד חיזבאללה בשל חלון הזדמנויות קצר עד נובמבר. אחרי תקיפה אחת מול איראן, הבנו שאנחנו בסדר, יודעים איכשהו להתמודד עם זה, זה כבר לא נעלם כזה גמור. אנחנו אחרי כמה חודשים טובים חיזבאללה, אוקיי, הבנו עוד יותר מה אנחנו יכולים, מה הם יכולים, ובהבנה של השחקן האמריקאי, ראש המוסד, מגבש עמדה ברורה, זה הולך ואומר, אנחנו עוברים לשלב היוזמה. זאת הנקודה שאנחנו בה נשנה את המצב על אמת בזירה הצפונית, שזאת העת לפעולה מחיזבאללה. החלטנו בעצם להסתובב צפונה, אפילו נקבנו בתאריך. אמרנו, אנחנו נעשה את זה, היה ויכוח על זה, והוויכוח הוכרע. אמרנו, אנחנו ניכנס, נפנה צפונה בחודש אוקטובר. תשאל למה אוקטובר? כי זה חודש אחד לפני נובמבר. שזה הבחירות בארצות הברית. כן, ואנחנו חשבנו שעדיף לעשות את זה לפני הבחירות ולא תוך כדי הבחירות. ספר לי קצת על ההכנות למבצע ביפרים ומכשירי הקשר. הסטארט של זה 2006. המוסד ממש עבד במלחמה הבאה. פסנו משהו בעולם הרוח והתודעה. וזה המוסד ידע לבנות לו הרבה מאוד שנים. הרעיון המבצעי מתגבש כאשר אנשי המוסד מוצאים דרך להכניס כמות קטנה מאוד של חומר נפץ לתוך מכשירי קשר טיוואנים ולפתח מנגנון שיאפשר לפוצץ אותם מרחוק בלחיצת כפתור. פריצת הדרך המשמעותית אפילו יותר מתרחשת במאי 22 כפי שפורסם, כאשר במוסד מקימים חברת קש הונגרית בשם בק על מנת שלא לעורר חשד. החברה שמופעלת בפועל על ידי סוכני מוסד מצליחה באמצעות מחיר אטרקטיבי מאוד לעומת המתחרים להתקשר עם חיזבאללה ולמכור לו בראשית שנת 23 8,000 מכשירים ממולכדים. המבצע הראשי היה מכשירי קשר
שהושתלו אצל חיזבאללה היו באפודים של מחבלי החיזבאללה, אבל האפודים היו במחסנים, עד למצב שהמחבלים צריכים לשים אותם עליהם. זה המבצע הראשי, פי 4 חומר נפץ מאשר יש בביפרים. חיפשנו מה אפשר לעשות שביום הדין הזה, שנפגוש את חיזבאללה, ביום אחד הם מכה אחת, בין אם רמת האפקט הפיזי שמנטרל, אבל יותר מזה, ברמת זה שהם חושבים שהם חסינים להכל. הסתעה גמורה, שמשהו אחר משנה מצב, בעיקר מורלית, להבין שזה האדם, הוא החוליה הרגישה בחיזבאללה. לא המשגר ולא רקטה ולא מחסן טילים. זה גדולתה של המוסד. אלא שעם הזמן מבינים במוסד שכל ההשקעה עלולה לרדת לטמיון, שכן כדי שמחבלי חיזבאללה ילבשו את האפודים עם מכשירי הקשר בהיקף גדול, נדרש מהלך דרמטי כמו מלחמה קרקעית. אז בראשית שנת 22 נולד הרעיון לשכפל את המבצע למכשירים שנמצאים בשימוש יומיומי, הביפרים, שבגלל גודלם ומיקומם על הגוף הם אומנם קטלניים פחות, אבל נמצאים בשימוש יומיומי בקרב המחבלים. ישב פה בחור של המוסד, והוא מראה את הביפר. ביפר זה דבר בגודל כזה, כלום, לא שוקל אפס. אני שואל אותו... איפה פה חומר הנפץ? איפה החנם פה, כן. אז הוא אומר, מה, זה... כלום, זה מיליגרמים כאלה, זה כלום. אז אני אומר לו, אתה חושב שזה חודר רקמת אדם? הוא אומר, כן, אני בטוח. אני אומר, תן לי את זה. הוא נותן לי את זה, ואני יושב בכיסא שם מאחוריך, וזרקתי את זה על הקיר. הקיר יש שם דופן, זה מצופה... דופן מעץ. מעץ, כן. זה חדר, פצע את העץ. אמרתי לו, אוקיי, אוקטובר 23 כבר יהיו בידי חיזבאללה 500 ביפרים ממולכדים. עד הפעלת המבצע יגדל מספרם פי 10. אבל בדרך דברים מתחילים להסתבך. במהלך שנת 24 עולה לראשונה חשש שחיזבאללה מתחיל לחשוד במכשירים. ראש המוסד ברנע מציע במהלך השנה להוציא את המבצע אל הפועל, אולם אז הרמטכ"ל וגם ראש הממשלה מתנגדים. בהמשך החשש שיחשפו הופך ממשי ומסכן את המבצע. נושא הביפרים, הוא מגיע לא כתוצאה מיוזמה שלנו, הוא מגיע כתוצאה מזה שחיזבאללה חושד בביפרים. הם הרי איתרו את הביפרים וחשדו בהם, וחיסלנו את מי שעשה את זה. במהלך דיון ביטחוני שמתקיים בלשכת נתניהו הוא מגלה כמעט במקריות שמספר קטן של מכשירי ביפר בדרכם לבדיקה. כשהבנו שיש ביפרים בבדיקה, התהליך היה שיש לנו זמן קצר להחליט אם מפעילים או לא, כי ברגע שמישהו מודיע, כולם זורקים את הביפרים, ועלול להיות מצב שהחמצת את זה. הייתה התלבטות אצלכם אם לפוצץ את הביפרים, למרות שהנזק יהיה קטן משמעותית מזה ששנים תכננתם? זה היה, הייתי אומר, זרז לפעולה. והחשדות האלה היו המאיץ למתי נלחץ על הידי. בואו נמקסם על היכולת ולא ניכנס לאירוע במצב שאנחנו הולכים להידרדר, אולי לחשיפה. כל השאלה סביב הביפרים לא הייתה האם אנחנו צריכים להפעיל את זה. השאלה הייתה איך זה מסתדר עם המערכה הכוללת. הרי מה אני רציתי לעשות? להפעיל את מכשירי הקשר שיהרגו 15,000 מחבלים. אבל אם אתה מפעיל את הביפרים באופן אקראי כתוצאה ממשהו, אז ברור שיגלו את מכשירי קשר והעניין הזה הלך, וזה מה שקרה. בתום הדיון מחליט נתניהו לתת אור ירוק למבצע. ב-17 בספטמבר מתחילים 10 הימים שישנו את פני המזרח התיכון. בשעה 3:30 אחר הצהריים ניתן האות, ובמשך חצי שעה מתפוצצים להם אלפי ביפרים ברחבי לבנון. הפעלנו את הביפרים. הצלחה פנומנלית, יש לנו כ2,000 מחבלים שנפצעו בעיקר, היה אולי בודדים שנהרגו, אבל מיד לאחר מכן, הדבר הראשון שהם עשו, הם הלכו וניסו לבדוק את מכשירי הקשר. ואז נאלצנו להפעיל את מכשירי הקשר, עוד הפעם, בעיתוי שלא יזמנו אותו. התוצאה של העניין הזה הייתה שהתפוצצו 15,000 מכשירי קשר במחסנים, ולא גרמו לשום נזק. זה הייתה ההחמצה הכי גדולה בכל התהליך הזה. שמעתי כל מיני דיבורים על זה שכל הדבר הזה נעשה מעילות של חשיפה או דברים כאלה. אני הייתי מחזק פחות חשיב.
אני חושב שזה אולי הזיז שבוע קדימה אחורה כנראה. אבל זה לא באמת, אנחנו לא הלכנו בגלל אילוץ, אנחנו הלכנו בגלל יוזמה.